זוהר קדוש, דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו לומדים היום בפרשת פקודה, עמודים ק"ד עד ק"ו. מאמר קצר, פרה אדומה. אומר שבמצרים הקריבו את השה. וכאשר השה שהיה אליל של מצרים, כתוב, אל תאכלו ממנו נא, אלא צוו לעשות אותו צלי אש. למה? אומר כדי שיעלה ריחו נודף. מה זה ייתן? זה כדי לשבר ולהכניע את הסיטרא אחרא ואת כל הבאים מצידו במצרים, כדי שהסיטרא אחרא לא תוכל לשלוט. זה הוא מביא כדי לתת, לייצר השוואה לפרה אדומה. שכמו אותו שה שהקריבו במצרים, שריחו שנדף גרם להכניע את הסיטרא אחרא, כך אומר שפרה אדומה מכניעה את הסיטרא אחרא. שואל רבי אלעזר. לא, שואל רבי אבא, איך הפרה הקדושה שהיא טהורה, זכר הפרה אדומה מתארת, איך אתה משווה אותה לעגל או לשה שהיו במצרים? אתה משווה קדוש לטהור? אומר לו, אני לא משווה קדוש לטהור, גם הפרה היא טמאה. ומאיכן למדנו זה? מהכתוב, כי כפרה סוררה, שרר ישראל. ומשווה את הפרה לדלת מלכויות. מלכות בבל, שכתוב בה, את רשע דדאבה. והזהב הוא אדום. לכן כשכתוב פרה אדומה, את המילה אדומה, הוא לומד על בבל. תמימה, הוא לומד על מלכות מדי. אשר אין במום, מלכות יוון. ואשר לא עליה עליה עול, על מלכות אדום. והוא אומר, יש עוד צורות ללמוד את זה, אבל זה הצורה שבה הוא לומד על פרה שהטמאה. עליה כתוב גם, מי ייתן טהור מטמא. ונותן פה שלושה תנאים כדי שהפרה שהייתה טמאה תהפוך להיות טהורה. זה היה לנו קצת קשה. אבל קודם נאמר מהם ג' התנאים. לשרוף, לאחר מכן לאסוף, ולאחר מכן לערב אותה במים. כיוון שניתן על אפר הזה מים, אז הוא טהור מטמא. אלה שלושת התנאים. אנחנו למדנו שכל היוצא מטמא טמאו, כמו שלמדנו בחלב, שחלב של פרה הוא כשר. אז שני דברים יש לנו פה. א', איך יכול להיות שמטמא יצא טהור? הרי אין נותן מה שאין בו. אבל זה לא קשה. כל הטומאה בסופו של דבר באה מקדושה. כדי לאתגר את הקדושה, אז היא באה ממקור אמיתי וטוב. אז אפשר להפוך את הטומאה לקדושה. אבל איך אתה אומר לי שבא טהור מטמא? אז הוא אומר, אם עושים תיקונים, ובהמשך נראה מה התיקון הכללי שעושים לטומאה, אז אפשר שגם מהטומאה תצא קדושה. אומר, ככה פרה. אחרי שעשינו בה את ג' התיקונים הללו, שריפה, אסיפה ומים, הפרה היא הופכת לטהורה. נותן לנו עוד עניין שנבין דרכו שהפרה היא טמאה. אומר, תראה, מי יתעסק בפרה? לא הכהן הגדול, אלא הסגן. ואיפה עושה את זה? מחוץ למחנה. למה? כי יהיה מחנך הקדוש. כי אסור שבתוך המחנה, והיה מחנך הקדוש, שבתוך המחנה שהוא קדושה, יתעסקו בפרה האדומה בשריפתה, כי היא טמאה. גם ראינו שהיא מתמאת את העוסק בה, ומתארת לאחר מכן את האחרים. ולמה? מכיוון שהיא טהור שיצא מטמא. ועל זה נותן לנו כלל, אומר, אחר שיש טומאה, אם נעשה דין בטומאה, אז שולט רוח הקודש. זאת אומרת, כדי להעביר את הדין, אתה צריך דין. ראינו את זה גם ביריות העזים, שהם היו על המשכן, והרי יריות עזים, י' יריות, י' זה בסימן של טומאה, אומר, זה נכון, זה דין,
אבל הדין הזה בא כנגד כל החיצונים שהם באים כדין, ולכן גם השמירה שלנו היא בדין. זה כמו שלילת השלילה שנותנת חיוב. ולכן, כאשר אדם רוצה להילחם ברע, מותר לו להיות רע כנגד הרע. מותר להיות אכזרי כנגד האכזרים, ולא צריך להיות תמיד רחמן, אלא מי שמרחם על אכזרים, סופו שיתחזר לרחמנים. לכן, כשרוצים להסיר את הדין, גם מעצמנו, מותר לנהוג בדין. ולא לרחם על עצמנו יותר מדי, כי לפעמים צריך לנהוג בדין, ותלמיד חכם, שהוא לא קשה וכברזל, הוא לא יכול להיות תלמיד חכם. לכן צריכים להיות גם קשים עם עצמנו לפעמים, במיוחד כנגד הדינים שבאים כנגדנו להסיט אותנו מדרך השם. אז פה למדנו על פרה אדומה, שהיא הייתה טמאה. נלמד במאמר הבא על עניין של שערה שבתפילין, שהיא גם סוג של טומאה, שאנחנו נותנים מעין מעט לסית רחה, כדי שיהיה לנו אפשרות להתעסק בקדושה. שום נראה את היחס במאמר הבא, בין הקדושה לטומאה, אבל יחס שהוא קצת שונה, לא יחס של מעבר מטומאה לקדושה, אלא אפשרות לשים את הטומאה בצד, כדי שנעבוד את הקדושה, צורה אחרת של התייחסות, נראה את זה בעזרת השם, במאמר הבא. עד כאן היום, תודה רבה.